נציב יום לרחל בת מיכל ושמואל בן דבורה. יזכו לתקן את המידות, להמשיך בזיכוי הרבים, תשובה שלמה לנועם בן רחל, יגדל להיות תלמיד חכם וירא שמיים אמיתי, והדסה ואביגיל בנות רחל יהיו צדיקות לעבודתו יתברך. החיוב ללמד תורה לאחרים. שולחן ערוך יורה דעה סימן רש ממה, כשם שמצווה ללמד את בנו תורה, כך מצווה על כל חכם מישראל ללמד לתלמידים שגם הם נקראים בנים. עד כאן לשונו, וזה מלשון הרמב״ם, פרק א' מלכות תלמוד תורה הלכה ב', ובספר המצוות לרמב״ם כתב בזה הלשון, המצווה יוד א' ללמוד תורה וללמדה. כן כתב בחינוך מצווה ת' יוד ת', מצוות עשה ללמוד חוכמת התורה וללמדה. וכן כתב בספר יראים, למצוות עשה ללמוד וללמד תורה, וכן בקד הקמח לרבנו בחיה בערך תורה, חייב ללמד תורה לחברו, שכל ישראל ערבין זה לזה במצוות. ובספר מנורת המאור, על נקווה, פרשת פרק תלמוד תורה, דאף לסונאו חייב ללמד תורה. ובספר חסידים, סימן תת רפד, חייב ללמד לתלמידיו עד שיראו שכבר אינם צריכים לו, והם כבר מלמדים לאחרים. ועיין בדברי ירמיה על הרמב״ם רש הלכות תלמוד תורה, דהן המצווה שממש ללמוד עם אחרים, אלא שישתדל שיולמדו, כמו מצוות מילה, שהמצווה שישתדלו שכל אחד מישראל יהיה נימול. כל הלומד את בנו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו לימדו לו ולבנו ולבן בנו עד סוף כל הדורות. המהרש"א אומר, שהרי על ידו כל הדורות יודעים בתורה כי ממנו בא הלימוד לכולם. בסנהדרין יוטט, כל המלמד בין חברו תורה מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. במסכת סנהדרין צדיק טט, המלמד את בין חברו מעלה עליו הכתוב כאילו עשאו. שנאמר ואת הנפש אשר עשו וחרן, אברהם מגייר אנשים, שרה מגיירת נשים. רבי אלעזר אומר, כאילו עשאו לדברי תורה, רבה אומר, כאילו עשאו לעצמו. בבא מציע פה, כל המלמד את בן חברו תורה זוכה ויושב בישיבה של מעלה. וכל המלמד את בן עם הארץ תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. וכתוב שם כמה גדולים מעשה רבי חייא, שעשה שלא תשתכח תורה מישראל, שאפילו רבי יונתן, רבי יוחנן, לא יכול לעמוד במחיצתו בעולם העליון. כתוב שהקתדרה שלו טסה שמה ועוקפת גם רבנים שלו. בספר דרש אברהם מביא משם הארי זיכרונו לברכה, יש ארבע עולמות, זה למעלה מזה, אביע, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. המלמד בין חברו תורה זוכה ויושב בישיבה של מעלה,
פירוש יושב למעלה מעולמות בריאה, יצירה, עשייה, זוכה לשב בעולם האצילות, עולם הכי גבוה. לומד תורה ואינו מלמדה, הרי הוא בכלל כדבר השם בזה. בנו בית המדרש וסחרו להם מלמדי תינוקות. נמצאו בתי מדרשים מרובים לישראל. אשרי מי שמתחדש דברי תורה על פיו, שדומה כמי שמשמיעין אותו מן השמיים, ואומר הקדוש ברוך הוא שהשכר הגדול שיש באוצרותיי שלך הוא, ובשבילך אני מציל את ישראל. מובא בתנא דבי אליהו פרק י"ג. בכתובות נון, בצדקתו עומדת לעד, זה הלומד תורה ומלמדה לאחרים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, יהושע היה משקים ומעריב בבית הוועד שלך, לסדר הספסלין, פורס המחצלאות, הוא ייטול שררות. כי נוצר תאנה יאכל פריה. משה רצה שבניו ימשיכו אחריו להנהיג את העם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, יהושע, הוא היה דואג שכולם מתאפשר להם ללמוד, להכין את הכל כדי שילמדו, הוא יהיה מנהיג. מה עשה חזקיה המלך? נעץ חרב על פתח בית המדרש ואמר, כל מי שאינו עוסק בתורה ידקר בחרב. סנהדרין צדיק ד', וככה הציל את כל עם ישראל מסנחרים וכל צבאות עולם שעלו לכבוש את ירושלים. ונעשה נס, מלאך השם ירד והיכה בהם 370 מיליון. תורת חסד על לשונה, זה הלומד תורה ללמדה לאחרים, סוכה ממתת. הלא פרוס לרעב לחמך, ואין רעב אלא מדברי תורה. מכאן אמרו, אם יש אדם שהוא מבין בדברי תורה, יפרנס מתורתו. אם ראית אדם שאין בו דברי תורה, הכניסהו לביתך, למדהו קריאת שמע, תפילה, למד אותו פסוק אחד בכל יום, או הלכה אחת, וזרז אותו במצוות. תנא דבי אליהו, פרק כ"ז. במסכת נדרים, למד זן, אסור לקבל שכר על מה שמלמד תורה לאחרים. דמה אני בחינם, אף אתם בחינם. ובכלי יקר, ובכלי יקר כתב הטעם בפרשת ואתחנן, דמה אני בחינם אף אתם בחינם, כי זה מטעם ערבות שכל ישראל ערבים זה לזה, ואם יחיד יחטא יישאו רבים עוונו. במשנה פרק א' במסכת אבות, אנשי כנסת הגדולה אמרו שלושה דברים, הביאו מתונים בדין והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. כשהיה אומר אדם אחד לחברו בירושלים, הקרני, השנני, דף אחד, למד אותי מהמקרא, דף אחד, למד אותי מהמשנה, דף אחד, ואומר לו, אין בי כוח. אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא שעה ואני עושה כן לכם. זה מה שכתוב, והלכו בלא כוח. זאת אומרת, נופלים במלחמה ובצרות ובייסורים. כתב בעל מחבר ספר הפרדס ואור השנים, שהעוסק ללמוד תורה לבני עם הארץ, שאין להם חינוך מצוות בבית, אין צריך ללך לצדיק לבטל גזרה, רק הקדוש ברוך הוא שומע לו שלא כדרך הטבע.
הצדקה של החזקת תלמוד תורה היא הצדקה יותר גדולה, גם כי כל צדקה חשובה בעיני המקום, אבל מכל מקום אינה נצחיות כל כך כמו הצדקה שנותנים לקיום התורה הקדושה ולעמיד דורות ישראל כשרים, ומזה נמשך שלשלת גדולה של תורה עד סוף כל הדורות, ועושים בזה תועלת טובה לכל הדורות עד עולם. דברי יואל חלק ב' דף קוף צדיק זל. במדרש שמואל פרק ב' דאבות, אם למדת תורה הרבה אל תחזיק טובה לעצמך, רק תלמד אותה לאחרים. וכתוב כל אדם לעמל יולד, לעמל ראשי תיבות ללמוד על מנת ללמד. החיוב לקבוע תלמוד תורה בכל עיר ועיר. אם ראית עיירות נתלשין ממקומן, דע שלא החזיקו בשכר משנים, דהיינו ששונים לתלמידים. ומסכת שבת קופיותת, דעיר שאין בה תינוקות של בית רבן, מחריבין אותה. בספר הקדוש ויואל מוישה, מאמר לשון הקודש אות יוד, כתב שלא מצינו בשום עבירה דאורייתא, אפילו החמורה מאוד להחריב את העיר, חוץ מעיר הנידחת, ששם זה עיר שהלכו אחרי עבודה זרה. והטעם, משום שראו חכמים זיכרונם לברכה במלמדי תינוקות בתשבר, קיום של כל התורה בכל העולם כולו, וביטול העניין הזה הוא חורבן העולם, ואין להניח עיר כזאת בישראל. ברם זכור אותו האיש לטוב, מדובר על רבי יהושע בן גמלה, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל, הוא שהתקין להושיב מלמדי תינוקות בכל עיר ועיר, כמו שכתוב בבא בתרא דף כף א', שמצד תקנה זו אין שכנים יכולים למחות בתינוקות של בית רבן שלא ילמדו בחדרו, מפני שאינו יכול לישון מכל הנכנסים והיוצאים. ועיין בספר ויואל מוישה שהתקנה הייתה בשביל עניים בממון ועניים בדעת, שלא סחרו מלמדי תינוקות בשביל בניהם. וזה לשון הטור והמחבר ביורי דעה סימן רשמ"ה, מושיבין מלמדי תינוקות בכל עיר ועיר, שאין העולם מתקיים אלא בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן. מבואר בחושן משפט סימן קוף סמך ג', שמצד התקנה זו חייבין כל הקהל להשתתף בהחזקת התלמוד תורה, אפילו מי שאין לו בנים, בקופין את העשירים להחזיק את בני העניים. בכתב הגאון הקדוש בעל בני ישכר זכר צדיק ברכה, בקונטרס תמכין דאורייתא, שאחר תקנת רבי יהושע בן גמלה אין יוצאין המצוות עשה מן התורה, רק בלימוד התורה לכל התינוקות שבעיר, אבל במה שלומד עם בניו לחוד עדיין לא יצא. והתורה נתנה רשות לחכמים לגזור על המצוות באיזה אופן יהיה נעשה, והאופן ועושה באופן אחר גם מן התורה לא יצא. חיוב גדול על כל מי שמאמין בשם ובתורתו ואוהב את שמו יתברך, לראות שלא תשתכח תורה מישראל, וזה על ידי החזקת ישיבות בכל עיר. וכי יש לך עלבון גדול מזה שרואים בכל יום שהתורה מתמוטטת, ואיננו חוששים לכבודה, ואין קול ואין רעש בעולם,
ועל זה נאמר, אוי להם לבריות מעלבונה של התורה, ואשרי למי שנוטל עצמו למקצוע זה, שהוא יסוד שכל בית ישראל עומד עליו, שמוליד בנים למקום, ואין קץ למתן שכרם, שאחר כך תלמידים אלו לומדים עם יוצאי חלציהם, ואחר כך עוד כמה וכמה דורות, וכולם נחשבים על הראשון. ואך הוא צועק בכל יום ומתפלל, הבו לאדוני כבוד ועוז. אם הוא לא דואג, שיהיה כבוד ועוז, על ידי החזקת התורה והקמת מוסדות לתורה כשרים. המעלה של תינוקות של בית רבן ועונש ביטולה. אין העולם מתקיים, אלא בשביל הבל של תינוקות של בית רבן, זאת אומרת הבל התורה שיוצא מפיהם של התינוקות. תינוקות זה הקטנים עד גיל חיוב. עוד אמרו חכמים זיכרונם לברכה, שהבל תינוקות של בית רבן מבטלות גזרות רעות. לשון רכה תשבור גרם. תינוקות של בית רבן גזרות רעות מבטלין. לפי זה הגורם ללמד תורה לתינוקות של בית רבן הוא עוסק ביישוב וקיום העולם, וכאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה וראשית. כמו שאמרו חכמים, הדן דין אמת לאמיתו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. וזה לשון סדר היום, המוציאים יקר מזולל, הם שותפים לבורא יתברך בבריאת העולם ובהעמדתו. וכן הוא גורם לבטל גזרות רעות מישראל. וכן מובא בשוט חיים ביד, סימן קוף קף וו. לא חרבה ירושלים, אלא בשביל שביטלו בה תינוקות של בית רבן, כמו שמובא במסכת שבת קוף יוטט. ושם כתוב, אל תגיעו במשיחי. אלו התינוקות של בית רבן. בואו ראה כמה חביבים תינוקות לפני הקדוש ברוך הוא, שלא גלתה שכינה עד שגלו הם, שנאמר, עולליה הלכו שבי. ואחרי זה מה כתוב? ויצא מן בת ציון כל הדרה. כתב בשולחן ערוך יורה דעה, סימן רש ממתת, דמצוות צדקה לנערים ללמוד תורה, המעולה מכל הצדקות. אז אם כן אנחנו רואים מה החיוב על כל אחד ואחד לעשות בעניין זה. ומחר, אם ירצה השם בלא נדר, נראה שוב פרק רביעי, זכות מזכה הרבים, שכל המזכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו. משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלוי בו. בספר חסידים כתוב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו. מתחיל בלשון יחיד, אמרו צדיק, וסיים בלשון רבים, כי פרי מעלליהם. לצדיק שזיכת הרבים, יהיה לו חלק עם כל אחד ואחד בגן עדן. רבי חנניו בן עגשי אומר, עושה הקודש ברוך הוא זכות ישראל, אפיקוך, הרבו להם תורו ומסוות, שנה אמור אדונה וסלמן סדגו, יחדיל תורו ויעדיר. Thank you.